אז אני אימא ל3 ילדים, אחד בעזה. אני מורה, מחנכת ורכזת מתמטיקה, כבר 16 שנה. לי קוראים איה, אני מורה לאומנות, אבל אני מחנכת כיתה. הגעתי לפני 2 לבית ספר חשמונאים, וראיתי מורה כל כך יפה עם שיער בלונדיני, וזאת הייתה לימור. תודה. והיה ממש חיבור בינינו. אנחנו מלמדות כיתה ליד כיתה גם, אז מאוד נוח לנו להיפגש בבוקר ולהגיד בוקר טוב עם חיבוק וחביבתי. נכון, חביבתי לימור. קודם כל זה היה יום קשה כמובן. קמתי בבוקר להזעקה, כמו כולם, וגם לראות את המראות ולשמוע את כל הקולות, קשה מאוד. חוויה מאוד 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 קשה. אני ידעתי שהכל הולך ממש להשתנות. ידעתי שכן, יתחילו אנשים להסתכל עליי בצורה אחרת, כי אני ערבייה. גם להסתובב בעיר שאני כל כך מכירה, הבית שלי, ולראות מבטים שהם כל כך נגעלים ממני, או חיוך קפוא ברחובות, או מישהו שזורק לי מילה ברחוב. וזה קורה כל יום, כל הזמן, בכל רגע. וזה לא רק אני, באמת, אני באתי לכאן כדי להשמיע המון קולות של אנשים. אני יודעת שלכולנו קשה. אנחנו כולנו בני אדם, קודם כל. זה שהיא מוסלמית, זה לא אומר שהיא האויבת שלי בכלל. אנחנו אמיתות לעבודה, אני אוהבת אותה ממש. וככה הילדים גם. זה מה שאנחנו מחנכים בבית ספר אצלנו, שכולנו אותו דבר, ושאנחנו יכולים לחיות ביחד בשלום במדינה הזאת. אי אפשר להכליל, באמת. ובואו נסתכל על כל אדם אשר הוא. לקום לעבודה ולפגוש את הילדים, אני חושבת שזאת התקווה. להכיר אנשים שהם כל כך טובים, ממש מבפנים. כמו לימור, באמת, היא התקווה. אנשים כאלה, זה ממש התקווה.